איך בכמה פעולות פשוטות אתם עושים סוף להברזות, לכאב הכי גדול בעסק שלכם? קבלו. אז אדגים לכם בעזרת קוויקטור איך בכמה פעולות פשוטות אתם שמים פשוט סוף להברזות בעסק שלכם לתמיד. אז ניגש לפאנל ניהול, שזה האזור שרק לכם יש גישה אליו. נלחץ על סרגל הכלים, הגדרות, הגדרת התורים, ונחפש את האופציה שמגדירה לאפשר ללקוחות לקבוע תור על ידי תשלום בלבד. נפעיל את ההגדרה הזו, ומה שעשינו כרגע זה בעצם לא לאפשר ללקוח שלכם לקבוע תור לא לפני שהוא שילם עליו. אציג לכם איך זה בפועל נראה. נחזור לדף העסק. זה הדף שבו רק הלקוחות שלכם ניגשים אליו למעשה וקובעים את התורים, או רואים את העבודות שלכם, וכמובן אתם יכולים גם לעצב את הדף הזה איך שאתם רוצים, זה צבעים, לעלות סטוריז, תמונות, שאתם יכולים לראות פה, או מוצרים שלכם. אבל כעת נחזור לנקודה שלנו. נלחץ על קביעת תור, בחירת סוג השירות, תאריך ושעה, ונלחץ על לקבוע את התור. ואז מיד ייפתח תפריט לשונית ללקוח שהוא לשים פרטי תשלום. רק לאחר שהוא כבר שילם על התור, התור ישוריין עבורו, ולמעשה לא יהיה לכם חור ביומן, כי לקוח לא יבריז כשהוא כבר שילם עליו. וגם אם הוא כן יבריז, הוא שילם על התור. ככה שלמעשה, ככה או ככה אתם מרוויחים מזה, ואתם שמים פשוט סוף להברזות. אז זה היה סרטון קצר. אם יש לכם שאלה, אם אתם רוצים להצטרף, שלחו לי הודעה בפרטי ונארגן אותם.